שלום לכולם, הפעם אני רוצה לדבר על הנושא של חינוך ילדים. והשאלה שנשאלתי היא, מה צריך לעשות הורה כאשר הוא רואה שהילדים שלו עושים אחרת ממה שהוא אומר? ההורה רוצה שהילדים יעשו דבר אחד והילדים עושים דבר אחר, בפרט אם מגיעים למצב שצד אחד מההורים חושב שצריך לעשות ככה וצד אחר חושב שצריך לעשות ככה, ואז ילדים נמצאים באיזה בלבול, ובפרט שגם אם שני ההורים מסכימים מה צריך לחנך את הילדים, עדיין הרבה פעמים הילדים עושים אחרת. והשאלה נשאלתי זה מה לעשות ואיך לחנך את הילדים בצורה נכונה. התשובה לשאלה הזאת היא יותר פשוטה ממה שנדמה. כאשר ההורים הם חבורים, דהיינו הם מתעסקים כל הזמן במה לעשות ובמה לא לעשות, אז גם הילדים יוצאים, אז גם השיטת חינוך שלהם שהם מחנכים את הילדים שלהם זה בעצם שיטת חינוך של חמורים, ואז גם הילדים יוצאים חמורים, ולפעמים החמורים האלה מקשיבים להם ולפעמים החמורים האלה לא מקשיבים להם. אבל אם ההורים הם בני אדם חושבים והם מלמדים את ומחנכים את הילדים שלהם בצורה שהם מחנכים בני אדם, אז גם הילדים מתנהגים כמו בני אדם. אני אסביר מה אני מתכוון. לחנך ילד פירושו לחנך אותו לדרך חשיבה נכונה. מה זאת אומרת? הורים שמתעסקים בלהסביר לילד שלהם תעשה ככה או תעשה ככה, את זה אסור, את זה מותר, את זה מותר, את זה אסור, את זה אני מרשה לך, את זה לא מרשה לך, זה הורים חמורים. למה זה הורים חמורים? כי הם כל הזמן מתעסקים במה לעשות. מותר לעשות, אסור לעשות. מה הוא יעשה? הוא יעשה ככה, הוא יעשה ככה. זה חמור. למה חמור? כי החמור, מה מעניין אותו? מה לעשות? לעשות, לא לעשות, כן לעשות, לא לעשות. החמור לא חושב, החמור לא מפעיל לדעתו, אין לו שיקול דעת לחמור. לעומת זאת, חינוך נכון פירושו לא להגיד לילד שלך מה לעשות ומה לא לעשות. חינוך נכון פירושו להסביר לילד שלך את צורת החשיבה הנכונה. כאשר הילד שלך שואל אותך, מותר לעשות את הדבר הזה? במקום להיות כמו חמור שאומר לו מותר או אסור, ואז הילד שלך נשאר חמור, ואתה מצפה שכשהוא יגדל הוא יבין את מה התכוונת לו ואת החוכמה הנפלאה שיש בשגרון שלך, במקום זה כאשר הילד שלך אומר לך, מותר לעשות את זה? אסור לעשות את זה? תגיד לו, רגע, בוא נחשוב ביחד. מה אתה חושב? מה ההיגיון שלך אומר? למה אתה חושב ככה? למה אתה חושב אחרת? וכו' וכו'. ולהוביל את הילד, את המחשבה של הילד, שהוא עצמו יגיע למסקנה הנכונה מה צריך לעשות. זה נקרא לחנך את הילד כמו שמחנכים בן אדם. וכאשר מחנכים את הילד כמו שמחנכים בן אדם, מלא הילד מתנהג כמו בן אדם. אני אסביר. אם ההורים מחנכים את הילד, מותר אסור, אסור מותר, מרשה לך לא מרשה לך, למה עשית, למה לא עשית, אם הם מתעסקים כל הזמן במה הוא עשה, במה הוא לא עשה, הילד מה הוא מבין? הוא מבין שההורים שלו זה טרוריסטים, שכל מה שמעניין אותם זה מה הוא עושה, מה הוא לא עושה וכו' וכו'. ואז כל מה שהילד רוצה מצד האמת, כל מה שהוא רוצה זה לעשות הפוך ממה שההורים שלו אומרים. למה? הוא אומר, ההורים האלה זה טרוריסטים, לא נותנים לי לחיות, רוצה לעשות מה שאני רוצה, אני שגול לי את השכל. לעומת זאת, אם ההורים מחנכים את הילד כמו שמחנכים בן אדם, זאת אומרת שמסבירים לו את השכל של הדבר, לא מנסים לעבוד עליו, לא מנסים להגיד לו, אם אני אגיד לו ככה הוא יחשוב ככה, ואם אני אגיד לו ככה הוא יחשוב ככה, אז אני אגיד לו ככה. אין דברים כאלה. תגיד, תסביר לילד שלך את הדברים כפי מה שהם, תסביר לו, תקשיב ככה ותקשיב ככה, והגענו ככה והגענו ככה. לנסות להסביר לילד את השכל של הדברים. אז כאשר הילד מבין את השכל של הדברים, אז גם אם כל העולם אחר כך יגיד לו לעשות אחרת, הילד עדיין יקשיב להורים. וכפי שכבר הסברתי בנושא אחר, שיש אפשרות לקחת לאדם את הבחירה החופשית שלו. אפשר לגרום לבן אדם שלא תהיה לו בחירה חופשית. איך? באמצעות שמביאים אותו להבנה. הבנה, אם האדם באמת מבין דבר מסוים, הוא לא יכול לעשות אחרת מה שהוא מבין. אתה אדם עושה אחרת כאשר הוא לא באמת מבין. בסיכומו של דבר, הנושא הוא פשוט. אתה רוצה שהילדים שלך יהיו מחונכים, תתעסק פחות בלהגיד להם מה לעשות, מה לא לעשות, למה עשית, למה לא עשית, כל המשוגעים האלה. במקום זה, להסביר להם איך לחשוב, מה אתה חושב, וגם אם הילד עושה נכון, למה אתה חושב שזה טוב, למה אתה חושב שזה לא טוב, האם זה באמת טוב, ואולי ההפך הוא הנכון, ואולי ככה, ואולי ככה. להתחיל לפתח לילד את החשיבה שלו. וכאשר מחנכים את הילד לחשוב כמו בן אדם, אז גם הילד מתנהג כמו בן אדם. ועל ידי זה הילדים גדלים להיות אנשים נורמליים, ואז גם הם חיים